וידבר אדוני אל משה לאמור, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם. ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם, לא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. זה ייתנו כל העובר על הפיקודים מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גירה השקל, מחצית השקל תרומה לאדוני. קודם כל, אני הרבה שנים מסתובב עם איזו שאלה שהייתה הולכת ומנקרת בראשי כציפור דרור משקל 2 ליטר. לא הבנתי מה פתאום הפרשה הזאת נכנסת כאן. מלא, דיברו עכשיו על ענייני משכן, על ענייני כלים, על עניינים של יריעות העזים, על תרומות. הרי פרשה לפני זה פרשה תצווה, פרשה לפניה פרשה תרומה. על מה היא מדברת? ויקחו לי תרומה מכל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי וכו'. וממה עושים מהתרומה הזאת? עושים דברים למשכן. בונים את המשכן של הקדוש ברוך הוא. אז גם בפרשה לפני זה, וגם בפרשה לפניה ולפני פניה. ועוד, גם הפרשה שאחריה ואחרי אחריה. אותו דבר. מה הפרשה שאחרי כי תישא? ויקל, ואחריה פיקודה. גם בויקל וגם בפיקודה, שתי הפרשות האלה מדברות על אותו עניין. מה העניין? על אותו עניין שדיברנו בתצווה ובתרומה. מה העניין? משכן. והתורה מעריכה ומחבירה במילים, ובדרך כלל התורה קמצנית במילים, זה לא ככה היא מעריכה. פה מעריך, מספר על המשכן ועל מה שהיו ועל כל כלה ואיך בנו ובצלאל והעולייה ובאו ובנו וכתבו. למה כל זה? בשביל מה כל העריכות הזאת? אז למה העריכות על המשכן שהוא משכן זמני? זה בעזרת השם שבוע הבא נדבר בלי נדר. אבל מה נכנס פה כי תישא באמצע? על מה פרשת כי תישא מדברת? אז תחלת הפרשה אולי כן עוד שייך קצת, אבל העגל? מה העגל נכנס פה? איך העגל נכנס באמצע הפרשות האלה? שתיים מפה ושתיים מבו מדברות אך ורק על המשכן כלה וענייניו. פתאום פה באמצע נכנס העגל. למה הקדוש ברוך הוא שם את זה פה? מתי הם קיבלו את התורה? באיזה פרשה? איזה פרשה היה מתן תורה? יתרו. אז למה העגל לא מופיע בפרשת יתרו? שהיו לוקחים את זה, הרי מתי הם עשו את העגל? לפני שמשה ירד, אמרו נעשה ונשמע, משה רבנו אומר, אלך ואלה לשם אביא את הלוחות, הוא הולך להביא את הלוחות. הולך להביא את הלוחות, בינתיים עושים את העגל למטה. מה פה, מה הסדר הכרונולוגי של הפסוקים, של הפרשות, אומר דרשנו, משהו לא בסדר פה. קחו את העניין של העגל, שימו את זה בפרשת יתרו, שם המקום שלו. אני לכאורה, אם הייתי כותב, ככה היה צריך להיות. איפה שעשו את העגל, איפה קיבלו את התורה, להסמיך את הפורענות, שיראו. הרי יש מחלוקת במדרש. מדרש אומר, מדרש כותב, מתי בני ישראל חשבו לעשות את העגל? אז המדרש מביא שמה כמה וכמה דעות. דעה ראשונה אומרת שמה הגמרא רבי יהודה. רבי יהודה אומר, ברגע שמשה התמעמע קצת אחרי 40 יום לא ירד, אמרו יאללה בוא נעשה את העגל. דעה שנייה רבי שמעון אומר, ברגע שמשה הסתובב לער, עוד לא עלה, הסתובב לער, כבר אמרו נעשה את העגל. רבי מאיר אומר, אומרים בפה נעשה ונשמע וליבם לעגל. אוהו. אז הנעשה ונשמע והלב לעגל וכל העניינים קשור למתן תורה. אם זה קשור למתן תורה, את העגל צריך לשים שם, בפרשת יתרו. אז אמרתי, אולי הקדוש ברוך הוא לא רצה להרבב שמחה בצער. סוף סוף יש פרשה קדושה, פרשת יתרו, שם כל העניינים שקיבלנו את התורה. בואו לא נערבב, בואו לא נלכלך את ההיסטוריה ונספר עכשיו על העגל. יש פרשת יתרו, כולם אוהבים את הפרשה הזאת, עין בית פסוקים, גימטריה חסד, חסד שקיבלנו את התורה, תורת חסד הלשונה, דף ממתת עמוד בית סוכה, הגמרא אומרת כל המלמד תורה לאחרים, תורתו נקרא תורת חסד, שנאמר תורת חסד הלשונה, בפרשת יתרו יש עין בית פסוקים, חסד, קדושה, טהרה, אוהבים את פרשת יתרו. מה עכשיו נכניס לכם את העגל? בתוך הקדושה שלכם, בתוך השמחה, בתוך החג, נכניס לכם את העגל? אז בוא נזיז אותה. אז אני מבין, נזיז אותה מפרשת יתרו כדי שלא נערבב את העגל, שמחה עם צער, פורענות עם קדושה, אני מבין. מה פתאום הזיזו אותה עד לפרשת כי תישא? למה הקדוש ברוך הוא ברא, כשהוא כתב את התורה, מי כתב את התורה? הקדוש ברוך הוא. הכל שמותיו של הקדוש ברוך הוא. שהוא כותב התורה, מה הוא הכניס אותה לפרשת כי תישא, שהיא בכלל לא קשורה לרצף הפרשות של לפני ואחרי. לפני מדבר על המשכן וכליו, אחרי מדבר על המשכן וכליו, באמצע העגל. מה קשור העגל? אז אולי יש מי שתרץ, אולי יש לתרץ שהכוונה
שבגלל שהמשכן הוא כפרה על העגל, אז ממילא ראוי ונכון להכניס את העניינים של העגל בתוך העניינים של המשכן. הם עושים את המשכן, כל העניין הזה של המשכן, מה הוא מחפר לנו? על העגל. אז בוא נכניס את העגל. אם אתה מכניס את העגל, אז למה לא תכניס אותו בסוף? או לפני? מה זה באמצע? מה זה נכנס פה באמצע? לא יודע, היה לי קשה מאוד, והלכתי עם הקושייה הזאת מנקרת בראשי, הלכתי לכותל. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. למה עגל ולא סוס? למה אם היה סוס, היית אומר למה לא עגל? אה? תכף נגיע לזה שמה, יש שאלה יפה. אבל בקיצור, הקושייה ברורה, למה הכניסו את העגל פה באמצע העניינים של המשכן. הלכתי לכותל, וישבתי מול הכותל המערבי, וביקשתי מהקדוש ברוך הוא סייעתא דשמיא, למה תמיד אומרים בישיבות, קודם רסי, אחרי זה רשי. קודם כל תבדוק בראש אם אתה מצליח, לא מצליח, תבדוק במפרשים. פתח רשי, רשבם, ריף, ריבם, לא חסר מפרשים על התורה, התורה משופעת בהרבה ביורים, לא מצאתי מישהו שדיבר בזה. אז אמרתי, כנראה שהשמיים הניחו לי מקום להתגדר, אני צריך למצוא תירוץ, למה נכנס פה העגל? איך נכנס העגל פה? ואז אמרתי, אולי זה התירוץ. כל דבר בעולם יש בו גשמיות, שעל הגשמיות הזאת צריך להלביש רוחניות. ואם לא תלביש על הרוחניות, אם לא תעשה גשמי, לא ישכון הרוחני עליו. תן לכם דוגמה. איזה דוגמה אתם יכולים לתת לי? דבר ראשון, כיסא של אליהו הנביא. אליהו הנביא הוא דמות של מלאך הברית, ובכל זאת כותב הזוהר, זוהר בהקדמת הזוהר בדף י' ג', ככה ראינו גם בזוהר לך לך בדף צדי ג', ככה ראינו בזוהר תרומה קוף סמך ת', שלוש פעמים בכל הזוהר הקדוש, שצריך להכין כיסא לאליהו הנביא. צריך להגיד בפה תבוא, והוא בא. לא מספיק להגיד תבוא ולא להכין כיסא. לא מספיק להכין כיסא ולא להגיד תבוא. צריך את שתי האלמנטים, גם להכין כיסא וגם להגיד תבוא. ואני תימה, הוא לא יושב על כיסא, הוא דמות רוחנית, בשביל מה הוא צריך כיסא? אלא כל הרעיון, כותב הזוהר, שעל ידי שאתה מכין כיסא, אתה מכבד אותו, כאילו הוא יושב, הכנת לו מקום גשמי, עכשיו המציאות הרוחנית שנקראת אליהו הנביא, תרד לשכון על הכיסא, ואז ממילא יש לו מקום להיות. אבל אם לא הכנת כיסא, הוא לא יורד. וכך כתב לידיה גם הזוהר, זוהר פרשת אמור. קוף ג' עמוד ב', כותב שמה הזוהר שרב עם נונה סבא. כל ימי הסוכות, היה נכנס לסוכה, והיה אומר בפה, אני מזמין את האושפיז, כותב הרמז, רבי משה זכותה, ביאור מקסים יש לו על הזוהר, והוא כותב שם בביאורי הרמז, על הזוהר שם באמור קוף ג' עמוד ב', שחייב להגיד בפה שהוא מזמין את האושפיז, וחייב להכין כיסא לאושפיז, ואם לא הכין כיסא, הוא לא יגיע. אבל זה אושפיז רוחני. אברהם, יצחק, יעקב, דוד, יוסף, אני יודע, זה אושפיז רוחני. אז למה צריך כיסא? רוחניות לא יכולה לשכון על משהו אם לא הכנת גשמיות לפני. וזה בדיוק הסוד של הגמרא בכ"ח עמוד ב' מסכת ברכות, שהגמרא אומרת שמה על רבן יוחנן בן זכאי, שלפני שנפטר באו אצלו התלמודים שלו, אמרו לו עמוד הימני פטיש החזק בני ישראל, מפני מה אתה בוכה? אמר להם, אם לוקחים אותי לפני מלך בשר ודם, שאם אוסר אותי אין איסור איסור עולם, ואם כועס עליי אין כעס או כעס עולם, ואם מית אותי אין מיתתו מיתת עולם, אף על פי כן הייתי בוכה. ועכשיו שלוקחים אותי לפני מלך בלכי המלכים, שאם מית אותי מיתתו מיתת עולם, ואם אוסר אותי איסור עולם. אמר להם, רבנו ברכנו, אמרו לו. אמר להם, יהי רצון, יהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. יופי. מה כתוב שם בהמשך, שורה לפני המשנה? מה הגמרא אומרת? אמר להם, אחינו כיסא לחזקיה המלך, בא לקבל את פניי. אחינו כיסא. למה צריך חזקיה המלך כיסא? חזקיה המלך נפטר מזמן. זה לא שהוא בא לקבל את פניו וחזקיה חי, אלא כל הרעיון שצריך כיסא. עכשיו, העניין הזה של הכיסא הוא גם זה הטעם למה שמים אבן על המצבה. ראיתם פעם שהולכים למצבות של קברי צדיקים וזה, שמים אבן על המצבה, זה כמו כיסא ומושב לנשמה של הצדיק, שהיא תשכון על הכיסא הזה, כי זה באמת לא משנה הגודל של הכיסא. לאו דווקא שזה צריך להיות כיסא ענקי. יש המנהג בבגדד, כך כותב הרב בן ישחי, שהיו נוהגים לעשות כיסא כזה קטן לאליהו הנביא ושמים אותו על השולחן. ראיתם את זה פעם? יש כיסאות קטנים כאלה יפים, מעטרים את זה עם שושנים וורדים וזה, ושמים אותו על השולחן ואומרים זה הכיסא של אליהו. אפשר, אבל יש לפעמים, לא עושה כיסא לאליהו הנביא. או שכתוב כמו פה, זה הכיסא לאליהו הנביא, מי יושב עליו הסנדק? מה אתה יושב עליו? אתה אליהו? אולי אליהו בוזגלו, מה אתה?
תעשה כיסא לאליהו. ובא הצלם של הברית ושיא חוצפתו, לא צריך כיסא אליהו. תגיד לי חביבי, מה אתה למדת בכלל? מי ביקש ממך לפתוח את הפה? מה אתה מחווה דעה? לא מתבייש? אתה מה גמרת? גמרת כיתה א', מה גמרת? והוא בא ומחווה דעה, לא צריך כיסא לאליהו. אתה מבין בכלל איזה השפעה זה עושה לילד אם יש כיסא לאליהו או לא עושה כיסא לאליהו? למדת רשש? למדת נער שלום מה שהוא כותב? שמעלה של הכיסא של אליהו? אתה לא מתבייש, פותח את הפה שלך מחווה דעה? מקור, גמרא אומרת, משנה, שבעה דברים בחכם, שבעה דברים בגולם. חכם אומר על מה שלא יודע, לא יודע. והוא פותח את הפה שלו, אסטרבלגינה קשקשקריה. וכל אחד מחווה דעה. ובחופה, בכלל, אם יש איזו תקלה, כל אחד עכשיו סימפוזיון. כל אחד יש לו מה להגיד. אתה לא למדת, תשתוק. גמרא אומרת, אמור לחוכמה אחותי את. קידוש נדף למד, עמוד א', שורה אחרונה. אומרת שמה הגמרא, אם ההלכה ברורה לך כמו אחותך שאסורה לך, תגיד, ואם לא, תשתוק. רבים חללים מפילה עצומים כל הרוגיה. עבודה זרה דף י"ט, דף כ"ב, דף כ"ב בעבודה זרה. הגמרא אומרת שמה, רבים חללים מפילה, מה קורה לי היום? דף י"ט בעבודה זרה, דף כ"ב בסוטה, רבים חללים מפילה עצומים כל הרוגיה. הגמרא אומרת שמה, רבים חללים מפילה זה שאומר ולא יודע. עצומים כל הרוגיה זה שיודע ולא אומר. אתה יודע, תגיד, מה עכשיו אתה נהיית לי צדיק נסתר? אתה לא יודע, אל תגיד, יותר נחזיק ממך. גמרא אומרת, עתיק תקר שם אחד את היום הכפתת, לעולם יזכור מעשה הראשונה. אפילו אם הוא ישמע את ההלכה כמו שצריך, תמיד יזכור את הראשונה. שבשת כיוון דעל על. הלכה משובשת, נכנסה בראש שלא נכנסה. אינו דומה כותב על נייר מחוק לכותב על נייר חלק. הוא אומר, לא צריך כיסא לאליהו. עושים לאליהו כיסא, עושים לה אושפיז כיסא. על הצדיק אני בא לקבר שלו עושה כיסא, שם לו, זה, גמרת את הביקור בציון של הצדיק, זרוק את האבן, תוציא אותה. נו, אז עכשיו, כל הרעיון כאן, שצריך שיהיה גשמי, אם עשיתי גשמי, ישכון הרוחני עליו. כל העניין הזה של המשכן, רבותיי, ותקשיבו טוב, כי זה דברים מדויקים מה שאני אומר, וההקדמות זה כמובן רבנו הרמק והרמז. כל ענייני המשכן, כליו, מידותיו, כל הכמויות של המשכן, כל ה-12 דברים, אורות אילים, אורות דמים, אורות תחשים, וכל מה שכתוב שם, כל הצורה של המשכן, הכל באשר להכל, רומז לדברים העליונים בשמיים. כל מה שניסו ישראל לעשות, זה להכניס שכינה וקדושה, שתתלבש בתוך כלים גשמיים בסוד, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. משה רבנו אפילו לא יכל לקלוט את הדבר הזה. איך יכול להיות שדבר כל כך קדוש ייכנס בדבר גשמי? שכינה תצטמצם לעניין גשמי? איך יכול להיות? משה בכלל לא יכל להבין את זה, כי משה היה אחוז בתפארת דאצילות, ולכן הוא היה בכוח עוצמה הרבה יותר גדול. אז היה צריך לקחת מישהו הרבה פחות ממשה רבנו. רבותיי, זה כמו צינור של ברז של מים ענקי. בוא תמזוג לי פה, תשים לי פה כוס של מים. בחיים הצינור לא ישים פה כוס של מים, כי איך שאתה תשים את הצינור, כל המים יצאו לבחוץ מהזרם. מה צריך? צריך צינור יותר קטן, ברז. אז מהברז, אז אתה יכול לפתוח. אותו דבר, משה רבנו היה אחוז בתפארת דאצילות. כל המשכן זה בשביל השכינה. הוא לא היה מסוגל לעשות דבר כזה. זה היה הרבה הרבה הרבה, הוא היה הרבה יותר מאשר מה שהתבקש. ולכן הוא אמר למשה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך וקראת לראה, קראתי בשם בצלאל בן אורי בן חור. למה בצלאל ואוליהו הם אלה שהקימו את המשכן? כיוון שהם אחוזים בנצח ובעוד של התפארת. ממילא הם יכלו להקים את המשכן. וזה למרות שהקדוש ברוך הוא יראה למשה רבנו, תפתחו את הגמרא, מנחות כפתת. למרות שהקדוש ברוך הוא יראה למשה רבנו את כל הכלים, את הדמויות שלהם, את הציורים שלהם, והזוהר כתב שם, אחד לאחד, גודל של המנורה מאש, גודל של המחתות, היעים, המזרקות, הכל הוא ראה מאש, ולמרות זאת הוא התקשה. אז מה בסוף עשם? הביא מישהו פחות ממשה, ואז המישהו שפחות ממשה בנה את זה. נמצא, סיכום, שכל העניינים של הכלים של המשכן, הכל באו לרמוז על ספירות עליונות, כוחות עליונים של השכינה שתשרה על זה. אבל אומר הזוהר שאותו דבר גם לענייני הקליפה והסטרה אחרא. אי אפשר להוריד לפה את הזון דה קליפה, את הסמך מם א' למד ולמד י' למד י' ת' שהם הם הראשים של הקליפה.
יש זון דה קדושה, זון, זון זה זכר ונקבה, דה קליפה. זון דה קדושה, זעיר אנפין ושכינה, או בשמות אחרים קוראים להם יעקב ורחל. זון דה קליפה, זון דה קליפה, זכר ונקבה של הקליפה, זה סמך מם ולמד יוד למד יוד תף. או בשמות אחרים, ושתי ואחשוורוש. באמת זה השמות שלהם. אולי, טוב, פה אני עושה שיעור על פרשות שבוע, אבל אולי ביזדים נעשה שיעור על מגילת אסתר, ושם נסביר את כל העניין הזה על דרך הסוד, את כל המגילה. אז יצא מכאן שיש ושתי ואחשוורוש, סמך מם ולמד יוד למד יוד תף. כמו שאת השכינה אי אפשר להוריד אם לא עושים כלי גשמי, גם את הסמך מם ואת הלמד יוד תף אי אפשר להוריד אם לא עושים להם כיסא גשמי. ולכן הערב רב שידעו את זה, ומה הם חשבו שהאלוהים עשה, העגל עשה את העולם? הם חשבו שהעגל זה אלוהים? הם לא היו פתאים, הם היו חכמים וחריפים מאוד מאוד. אז מה הם עשו את העגל ואמרו אל אלוהיך ישראל? אלא כל הרעיון שעשו את העגל זה היה כדי שהלמד יוד למד יוד תף המרשעת תרחב על העגל. זה יהיה כיסא בשבילה, זה יהיה מושב בשבילה. ולכן משה רבנו אומר, אנא, חטא, מה זה חטאה גדולה? עשו להם אלוהי זהב. ואלק, מה אתה אומר חטאה גדולה? חטא גדול. עבדו עבודה זרה, עבודה זרה זה זכר. חטאה, מה זה חטא גדול? עבדו עבודה זרה. מה זה חטאה גדולה? למה חטאה גדולה? אלא כל הרעיון שהם עשו את העגל כדי להוריד את הלמד יוד למד יוד תף, שהיא נקראת חטאה גדולה. וכשהיא ירדה למטה, ממלא הסמך מם א' למד ירד בעקבותיה, ועשו שתי כיסאות, ויעשו להם העגל מסכה. העגל כיסא לסמך מם, מסכה כיסא ללמד יוד למד יוד תף, שתיהם רחבו, ואז ממלא הורידו לעולם הזה את הזון של הקליפה. וזה הטעם למה פרשת כי תישא נמצאת באמצע הפרשות האלה של המשכן. כי כל העניין הזה של המשכן רבותיי, הוא איך להוריד רוחני על גשמי. כל העניין של העגל הוא בדיוק אותו רעיון. איך להוריד רוחני לגשמי. רק אצל העגל הרוחני לגשמי זה הסוד של הקליפה, ובפרשה שלנו, בכל הפרשות שמדברות על המשכן וכליו, זה הקדושה על, על, על הגשמי. ולעומת זאת העגל זה הקליפה על הגשמי. וזה הטעם למה העגל נכנס דווקא כאן. ברור? שמה הבנת את זה? בערך? טוב, מה נעשה? זה קצת גבוה, מה אני אעשה? כן. כן. הבנתי. אתה רוצה להגיד שם יפה. אני לא יודע, אולי יותר מדי קיצור. אתה אמרת פשט. בסדר, טוב מאוד, משה. תכתוב לנו ספר. בעזרת השם, בעזרת השם. נוסיף את זה, נוסיף את זה. רבותיי, אחר כך אמר, ונתנו, בואו נתקדם קצת בפרשה שלנו, ונתנו איש כופר נפשו, ונתנו, משה, איך קוראים ונתנו? מהסוף להתחלה, מהתחלה לסוף. מה בא לרמוז? שאתה נותן, אתה מקבל. ונתנו, מה שאתה נתת, אתה מקבל. איך אמרה רות? שם האיש אשר עשיתי עמו חסד היום, בועז. הוא עשה איתה חסד. הוא אמר שול תשיל אולה בין האמרים ולא תחלימוה. והיא הייתה צדקת. הלכה אחרי נעמי באשר תמות ימות באשר תלך ילך באשר תקבר, באשר תלך ילך באשר תליני ילין ושם מקבר עמך מי אלוהיך אלוהי כה יעשם השם לוי לי וכה יוסיף כי המוות יפריד ביני ובינך. הייתה צדיקה גדולה. זה הטעם למה קוראים גם מגילת רות בחג השבועות. למה קוראים רות? להראות לך אישה גויה, תראה לאן הגיעה. יצא ממנה דוד מלך ישראל. למה רות התחתנה עם בועז, הביאו ביחד את עובד. עובד הביא את ישי, ישי, ממנו יוצא משיח בן דוד. אז איזה מעלה גדולה. בזכות זה, היא לא עשתה חסד עם בועז, הוא עשה איתה חסד. היא אומרת, שם האיש אשר עשיתי איתו חסד היום, בועז. לכן צדקה באטבש. מה זה חילוף אטבש? לוקח א' מפה, ת' מפה. ב' מפה, ש' מפה. אז לפעמים אתה מסתכל על האותיות ומחליף אותם, תעשה צדקה באטבש, יוצא לך צדקה באטבש, צדקה. עוד הפעם המילה צדקה חוזרת. למה? לומר לך, אתה נתת צדקה, אתה עושים איתך צדקה בחזרה. שכל מי שעושה, עושים איתו בחזרה. רב חידה עליו השלום היה איתו מעשה. פעם אחת היה מעליך רב חידה לתוניס.
הגיע שם לתוניס, הוא היה התייר הגדול, יש לי בבית ספר נקרא מעגל טוב, זה ספר ידוע שלו, של כל היומן מסעות שלו, הוא כותב את מי ראיתי, מי פגשתי, מה היה, היה תייר גדול, עד היום אשכנזים אפילו בסוכות שלהם יש תמונות של הרב חידה, למה? קוראים לו חידו, חידו, למה חידה? למה אוהבים אותו? גם ברכי יוסף מצטטים אותו כולם, אפילו הרב משה פיינשטיין עליו השלום בספר שלו, גרות משה, שהוא לא מצטט כמעט בכלל אחרונים, הוא רק ראשונים, ראשונים, גמרא, בבלי, ירושלמי, טור נושא כליו, שולחן ערוך נושא כליו, רמב״ם נושא כליו, זהו. כל האחרונים הוא בכלל לא מעיין בהם, לא מתרגש מכלום, בפרט שכל ענייני הקבלה בכלל לא מרגשים אותו, בפסיקה ההלכתית שלו, ובכל מקרה, הוא מביא גם את הרב חידה, למרות שהוא היה אחרון ולמרות שהוא היה מרוקאי, אה? היום היורצייט, הנה, זכינו גם להזכיר את הצדיק. אז הנה, גם היורצייט שלו היום. אז הוא, רב חידה, יום אחד הגיע שם, לאן הגיע? לתוניס. נכנס שם בית כנסת, יא! בן פורת יוסף, ציבור שהיה שם מפה לפה, כולם קדושים, כולם תיאורים, הבעיה, כולם פותחים את פיהם. מדברים בתפילות. אל עולם שנמה עשה, השאיר אותם שם בשלהם, נתן דרשה על ענייני צדקה, על ענייני קדושה, מעלה גדולה, לתת צדקה, צדקה מצילה מיום מהעברה, תפתחו את הגמרא. כמה גמרות יש על הצדקה? קודם כל בבא בתרא, איך לא? דף ח, דף ת, דף י, י א, י ב. כל הגמרה שם מדברת על הצדקה. מעלה הצדקה מצילה אותך ממיטה משונה, מצילה אותך מיום העברה, מצילה אותך מדינה של גיהנם. איזה מעלה גדולה, משהו מפחיד, מפחיד. היה אצלנו במיאמי משהו מפחיד פעם. היו ארבעה בחורים, צעירים, אולי אפילו לא הגיעו ל-20, אולי 20. ארבעה בחורים, נכנסו לבית כנסת פעם אחת, חילונים רחוקים, ישראלים. ואמרתי להם, בואו תניחו תפילין, אז הניחו תפילין. היה איזה אחד, הוציא דולר, שם בתוך הקופה של הבית כנסת. כל השאר הניחו תפילין, ארבעה בחורים הניחו תפילין. ויצאו. לא עלינו, לא עלינו, לא על ישראל, היה תאונה, כל המכונית התהפכה, שלושה מהם נשרפו חיים, אין, הלכו, איזה טרגדיה היה שמה שלא תדעו. איזה צרחות, איזה צער, משהו מפחיד. זה ששם דולר לצדקה, ניצל. משהו מפחיד. אם אני לא הייתי רואה בעיניים שלי, לא הייתי מאמין. איך יצא מתאונה כזאת, אני לא יודע. התגלגל, מה, המכונית התגלגלה בוואלי. ונשרפה, היה פיצוץ, עוד הגיעה האש לזה, ואיך ניצל, לא יודע איך ניצל. בדולר אחד ששם. הנה, צדקה תציל ממוות. מה נעשה? רב חידה אמר להם מעלה של הצדקה, תנו צדקה, מעלה גדולה. ככה עשו. תן להם מעלה על הצדקה וזה. סוף דבר, אחרי שעה דרשה, אמר להם, רבותיי, אני אוסף כסף לעניי ארץ ישראל. מסכנים, יש כוללים, יש ישיבות, יש תמחוי, בתמחוי, יש לנו קרן ליתומים, לאלמנות. הוא, אבל מה שאתה נתת לרב חידה, זה מה שהוא נתן. לא כמו כאלה לוקחים מסים בדרך. ראית בקרחה בדרך. איזה נורא והיום. אתה מביא לאיזה קרן? קרן הישועות. הטלפנית לוקחת חצי. אחרי זה שם מנכ״ל, שם מחמם, לוקח עוד חצי מהחצי. אחר כך הוא לוקח עוד חצי מהחצי, לשליש ולרביעה לא שמענו. בסוף מ-100 שקל שלך מגיע למשפחה אולי שקל 90. זה הכל. מה תעשה? נורא והיום. אני מתקשרים אליי לפעמים לטלפון, אני עונה, פתאום שירים. ניצור לשוין חמירה, טוב... מה הקטע? מאמא רחל, מאמא רחל. נו, מאמא רחל, שהוא האדם מאמא רחל. תדבר, כל הישועות, עכשיו, במספר אחד, רק תלחץ אחד, ונתפלל עליך, רבים עשו ונושעו. טוב, אמרתי, למה לא? לחצתי אחד. אמרתי שיהיה לי מה להגיד לכם. לחצתי אחד. לא, אני מספר לכם מה היה. לחצתי אחד. עולה לי טלפנית אחת ככה גמורה, אנו. אמרתי לה, כן, מה הסיפור? אומרת לי, אתה מביא לנו את זה שלך את השם, אנשים ראו ישועות, אני אומרת לך, אני זה, בקיצור, הם סחר מחר. אמרתי לה, בסדר, אין בעיה, תכתבי את השם שלי, בבקשה. אמרה לי, כן, כתבה את השם, מאיר אליהו. אמרה לי, כן, אמרתי לה, תכתבי מאיר אליהו, כתבה מאיר אליהו. אמרה לי, טוב, מה שם? אמרתי לה, מאיר. אמרה לי, מה המשפחה? אמרתי לה, אליהו. שואלת אותי, מה המספר חשבון? אמרתי לה, אבל אתם מתפללים עליי. אמרה, ומה אתה חושב, מתפללים עליך חינם? אתה צריך לעשות לנו... אמרתי לה, כמה? אמרה לי, 260 שקל. אמרתי לה, 260 שקל? רק זה? זהו? זה הכל? 260 שקל? אמרה לי, כן, אתה מביא לנו, וזה יורד לך מהחשבון פעם בשלושה חודשים.
זה תרומה. אמרתי לה, זה לא חד פעמי. يعني ده رب كل 3 خدشين 260 شيكل ده كخ امرا ده المخيرين بشביל الاخرين يتطللوا عليهم انت حوشب شو متطلل ام كوونه جام ام تيتن له اتزي مكيرتخ معنيان اوتو عليك مرا عمرت يفا تفيله خوله خوله على عصمو لغا تتوري دمعات لغا تتزعك للسمايم انه دومي ادم שמתפلل على عصمو لواحد שמתפللين عليه نכון شو جام خلاف من كرادين يتطلل علي لما ام انا خوله خس وسلام وانا ايش لي اذا صره وانت روعه اوتي انت خايب لي يتطلل علي הגמרא אומרת ככה, סוקרו וסקרה. סמך זין, מסכת שבת, אומרת הגמרא, אדם שהולך בו רואה עץ, עץ חולה, העץ חולה. בעל העץ חייב לצבוע את הגזע שלו באדום. שואלת הגמרא, בשביל מה? אומרת הגמרא שאחרים יראו שהעץ חולה והתפללו עליו. עץ חולה, צומח. אפילו צומח. כל שכן מצורע, איפה למדנו? חולין דף עין חץ, איפה ראיתי עוד? מועד קטן דף אי. הגמרא אומרת שמה, תמה תמה יקרא. התמה שהוא מחוץ למחנה, הוא צריך לצעוק, אני תמה, אני תמה, תמה, תמה יקרא. הוא צריך לקרוא, אני תמה. אומרת הגמרא, בשביל מה? שאחרים יראו ויבקשו עליו רחמים. אז מה זה? אז אתה חייב לבקש רחמים. אתה רוצה 260 שקל? בסדר, אז זה בעיה. הרב חידה, לא משנה רבותיי, על הפנים, הדור הזה על הפנים, ממה לא יעשו כסף? מוכרים לך, מחזיק מפתחות של מרן, זצל, אומרים לך, זה ברכה והצלחה שמרן אמר שמי שיחזיק את המפתחות הזה, המפתחות לא ילכו לו לאיבוד. מאיפה הבאתם את זה? מאיפה? בוא תסבירו לי, איפה זה כתוב? בקוראן, איפה זה כתוב? לא, אני משתגע. סידור לבת ישראל לא ניתן להשיג בחנויות. ממרן, ברכתו של מרן. איפה זה יצא אחרי שהוא נפטר? איזה ברכתו? ברכת המתים? איפה אתה מביא את זה בכלל? איפה זה כתוב? לא יודע מאיפה אנשים מביאים את זה. ונשים פתיות, נשים דעתן קלה דף פי קידושין, הולכות קונות את זה בחבילות, ארגזים, והוא סופר את הכסף שלו, סופר את הקופה, והוא מחזיק מפתחות. 10 אגורות עולה מחזיק מפתחות, אפילו לא השקיעו עליו. סתם איזה מחזיק מפתחות, כותב לך, זה סגולה לא לאבד את המפתחות. אמרתי, לא, סגולה שלא תאבד את העולם הבא שלך, תעיף את זה מפה מהר. מה זה הדבר הזה? אנשים מתעשרים על המתים, לא מתביישים. איפה הכבוד של מרן? בשביל זה אתם עושים? מה נעשה? רב חידה עליו השלום, היה מעשה איתו, שיום אחד הגיע לטוניס, נתן להם דרשה של שעה על עניין הצדקה. גמר את העניינים של הצדקה, איך שגמר את הדרשה, אמר להם, רבותיי, יש לנו בית תמחוי בירושלים, יש לנו כוללים, ישיבות, תלמודי תורה, צריך כסף, בבקשה, היידה. כל אחד אחר גמרא אומרת, אני אהיה ארץ ישראל קודמים. שולחן ארוך יורה דעה, סימן רש מם זין, עד רש נון תת, הלכות צדקה, ושם כותב מרן, קודם כל אני אהיה ארץ ישראל, כך כותבים המפרשים, הפוסקים שם, אני אהיה ארץ ישראל, אז גם אם יש לך, אני אהיה חוץ לארץ, אני אהיה עירך, אבל זה לא עיר אבותיך, צריך עירך ועיר אבותיך, קודם כל ארץ ישראל, כאן אנחנו מחזיקים את הארץ הזאת, אנחנו מיישבים אותה, אנחנו צריכים לקבל צדקה, קודם כל, ככה נפסק בהלכה. אמרו לו, אתה נשאר בארץ, כן, לאן תלך, משה? אל תדאג, שיהיה חדשות נודיעה. בינתיים אני פה. בסדר. אז הרב חידה אמר להם, יאללה, תביאו לי כסף בבקשה, אמר לה, גבי צדקה. והרב חידה היה כבר חלוש, זקן, גיל 80, כבר מופלג, נפטר ב-83. אמר לה, גבי, בבקשה, חכם, לך תאסוף מהם את הכסף. אז הוא אומר לו, רגע, הרב, הוא בא לעשות ככה, אמר לו, רגע. הרב חידה הוציא שקית של שופרסל, משהו כזה, אמר לו, לך עכשיו תאסוף את הכסף. הוא אוסף את הכסף, הוא שקל 40, 2, 90, 8, 20, לקח ככה, רוצים מהסקית הביא לו. תסתכל על זה הרב חידה, אומר, לא, תאסוף מכולם חכם, אדע, מה זה? אמר לו, הרב, זה מכולם. אמר לו, מה מכולם? אני נתתי עכשיו דרשת שעה על צדקה, זה מה שהביאו? אמר לו, זה מה שהביאו הרב. דפק הרב חידה על הסטנדר, גם היה מרוקאי. דפק על הסטנדר, אמר להם, אתם לא מתביישים, יושבים כאן על סיר הבשר, כל אחד יש לו פה בית של כמה מיליונים, אוכלים, שותים, וישראל ככה מסכנים, בארץ ישראל צריכים לאכול מהיד לפה, אוכלים בקושי לחם צר ומים לחת, לא אמחול לכם גם בעולם האמת. ויצא. וכל הדרך היה מדבר לעצמו. היה הולך. ראו ככה, אמרו, וואי, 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 וואי. קפדה של הגאון חידה, זה לא איזה אחד סמי חתוכה, זה גאון חידה. מיד הגבי נבעט, כולם היו בהלם, פעורי פה.
ציבור ענק היה שם. אמר להם, רבותיי, מהר בוא נוריד מעלינו את הקפדה הזאת. תביאו כסף. ההוא הביא לו 10,000, ההוא 20, ההוא 15, ההוא ככה, ככה, ככה. מילאו 3 שקיות. שק כזה ענק. רצאו לרב חידה, רבנו, רבנו. אמר לו, לא רוצה לשמוע אתכם. אתם גם כן לא מתקבלים, לא יכול לכם לקבל. עצבני הלך. רבנו בחילה הבאנו כסף, הבאנו, לא רוצה את הכסף, את הפרוטות שלכם, לא אמחה לכם, הלך. אומר לו, אבא, הנה, תראה, פתח, הרב חידה רואה כל כך הרבה כסף, מסתכל עליו, מסתכל על הכסף, אומר, טוב, אל תעשו ככה יותר. לקח את הכסף, הלך. כן, כן. אז זה כל העניין של צדקה, ונתנו איש כופר נפשו, כל אחד צריך לתת צדקה עד כמה שיכול. זה ייתנו כל העובר על הפיקודים מחצית השקל. מה זה כל העובר על הפיקודים? כל מי שעובר על הפקודות של הקדוש ברוך הוא עושה עבירות, ייתן מחצית השקל, ייתן כסף, חתיך בצדקה פירוק. זה כל הרעיון כאן. אחר כך אמר, לחשוב מחשבות לעשות בזהב, בכסף ובנחושת. יש אדם בקי מאוד בלחשוב. הוא טוב, הנדסאי, מהנדס. תן עכשיו לבן אדם, תגיד לו, אנחנו רוצים לבנות גשר ממבשרת ציון עד לירושלים, גשר באוויר, שרכבת תעבור עליו. אתה יכול לעשות לנו את זה, פרויקט כזה? הוא אומר, בטח. לוקח מחוגה, לוקח כלים שלו, סרטוט, מסרטט את הכל, הוא יודע לעשות את זה. עכשיו, אחרי שסרטט כמה צריך קילו בטון, כמה ברזלים צריך, כמה, הוא תכנן את הכל, אומרים לו בכבוד, ברוך אומר ועושה, בוא תבנה. תנו לו לבנות, הוא לא יודע. הוא, תתנו לו עכשיו שמסמר בבית שלו, נתלו תמונה, הוא דופק את הבוען שלו. לא יודע, אבל הוא יודע לעשות, הוא יודע לחשוב. הוא יש לו מוח, עושה הרבה כסף מהמוח שלו. אבל בפועל, במעשי, על הפנים. יש אחד הפוך, פועל שחור מה שנקרא. הוא יודע, הוא יביא, הוא יפעל, תביאו את הברזלים לפה, תביאו את הבטון ככה. הוא מזיז עניינים, הוא יודע מה לעשות. רק מה? הוא קורא מה שהראשון כתב. תביא 5 קילו כזה, תביא 4 כאלה, תביא 4 טון כזה, תביא ככה, תעשה ככה, תביא ככה. הוא יודע רק ממה שכתוב. לבד הוא לא יודע. הוא יודע להזיז אחרי שמישהו חשב בשבילו. אז יש אחד טוב בראש, יש אחד טוב בידיים. בצלאל היה טוב בשתיהם. ולכן אצל בצלאל כתוב, לחשוב מחשבות, הוא היה יודע איך לחשוב לעשות את המשכן, וגם לעשות בזהב, בכסף ובנחושת. גם לעשות עם הידיים הוא היה יודע, וגם לחשוב עם הראש הוא היה יודע. אצל בצלאל היו לו את שתי הדברים ביחד. לכן היה לו מעלה כזאת גדולה. הזוהר כותב, זוהר פיקודי, דפרש חף בית עמוד א', שהוא רק היה מתחיל, רוח הקודש מתלבשת בו ומסיימת לבד את המלאכה. הוא היה מתחיל לגזור את האורות אילים, הרוח הקודש הייתה משמיטה את, את המספריים מהיד שלו, והגזירה הייתה משלימה את עצמה לבד. הוא היה מכה עם הפטיש על הקורנס, הפטיש היה קופץ אותו מהיד ומשלים את זה לבד. ומכאן כותב הרמק באור יקר, שם על הזוהר פיקודי רשחף ב', אומר, כן, הוא בכל דבר ודבר. אתה בונה מקווה, בונה בית כנסת, כותב ספר חידושי תורה, פותח תלמוד תורה. כל הדברים שאתה עושה, אתה מתחיל, רוח הקודש משלימה. ולכן הקדוש ברוך הוא רוצה רק את ההשתדלות שלך. אם זה יושלם או לא יושלם, זה הקדוש ברוך הוא הצלחות שלו. אבל בשבילנו, כמובן זה ההתחלה. אתה צריך להתחיל ורוח הקודש תסיים. דבר אחר, מה זה לחשוב מחשבות? אדם כל הזמן צריך שמחשבת תשובה תהיה בלב שלו. כל הזמן צריך לחשוב על תשובה. כל הזמן לעשות תשובה. לחשוב מחשבות, לעשות בזהב, בכסף ובנחושת. בזהב, כשאתה צעיר, תחזור בתשובה. עבודה זרה דף יוטט, אומרת שם הגמרא, זכור את השם אלוקיך ביום בחורותיך, כתוב אשרי האיש אשר, אשרי האיש אשר לא הלך וכולי, בעודו איש. מה אתה בא אלינו, זקן חתיאר? כשאתה זקן אתה אומר, אני לא הולך יותר למקומות של, של גיינם. אתה עכשיו? עכשיו אתה נזכר לא ללכת, גם לא הכניסו אותך. בסלקציה של הזה שם, יגיד, מה אתה? סבא, אתה לא בצקנים, סבא. מה זה דבר הזה? אתה כשאתה צעיר, ועוד כוחך במותניך, וזה מה שאומר דוד המלך בתהילים, אל תשליחני לעת זקנה, ככלות כוחי אל תעזבני. אני לא עזבתי אותך כשאני הייתי צעיר. כשאני הייתי צעיר, רגליים שלי הובילו אותי לבית המדרש, למרות שיכולתי ללכת לאיזה גיהנם, ובכל זאת הלכתי לבית מדרש. אז אל תשליחני לעת זקנה, אל תשכח אותי ותשליח אותי. אני את התורה שלך לא השלחתי. כשהייתי צעיר, באתי והראיתי את החשיבות של התורה. אז גם כשאני זקן, אתה תיקח אותי, אל תשליחני לעת זקנה, תיקח אותי גם אתה לבית המדרש ותיתן לי כוח. ולכן,
לחשוב מאוד מחשבות, זה המחשבות בענייני תשובה. לעשות זה לעשות תשובה. בזהב כשאתה צעיר, בכסף, איש בן 40, גיל העמידה. ובנחושת, בהיותו זקן, גם שאתה זקן, זה גם מעלה לחזור בתשובה. העיקר תחזור בתשובה. דבר אחר, בזהב ערב שבת. אמרו על הקוצק, כל הערב שבת אמרה המשרתת שלו, כל הערב שבת אצלנו בבית כמו יום הכיפורים. למה? היו עושים תשובה. של לקבל נפש יתרה. הרמ"א כותב, מי שיש לו עבירות לא יקבל נפש יתרה ביום שבת. הוא עושה עייב, הוא הכי צורק מכולם, עייב, או עבריין, מה יעזור? צריך הערב שבת לעשות תשובה לפני שתובל במקווה. מה יעזור לך שאתה תובל במקווה עם העבירות? זה תובל ושרת ביתו. לפני שאתה תובל במקווה יש תחינה שתקנו לפני תבילה במקווה, וידוי. אין לך את הוידוי הזה, תגיד אתה בעצמך, חטאתי, עוויתי, פשעתי, דיברתי לא יפה לאשתי, התנהגתי לא יפה בבית, לא התנהגתי יפה לילדים, כך וכך עשיתי, מקבל על עצמי תשובה. עכשיו תראה, תטבול במקווה. תבקש בקשה במים מתחת, גם. לקבל נשמה יתרה של בחינת היום, של זעיר אנפין. אז זה אמר, לחשוב מחשבות זה בענייני התשובה, לעשות זה לעשות תשובה, בענייני זהב זה ערב שבת, כסף זה ערב ראש חודש, נחושת ערב ראש השנה. אז זה אדם צריך בכל מקרה לעשות מחשבות, לחשוב מחשבות. אחר כך עשו את העגל, בואו נעבור לעגל. הגמשנה מסכת בבא קמא אומרת, ארבע אבות נזיקין הם. מה הם? השור, הבור, המבאר והאבער. מה זה האבער? אש, מחלוקת רב ושמואל, אבל בוא נגיד אש. אני אמרתי לרמוז, ארבע אבות נזיקים הם, ארבע עבירות, האבות שלנו עשו נזקים. ארבע אבות נזיקים הם, ארבע עבירות, האבות שלנו עשו נזיקים. איזה נזיקים? השור, זה חטא העגל. אחר כך, הבור, זה רמז למכירת יוסף, שזרקו אותו לבור. המבאה, הגמרא אומרת שם הכוונה לאדם, מבאה, הכוונה לאדם שמבהיר, אדם, חטא אדם הראשון, עשה עבירות, והעבר, זה החטאים שביערו בעצמם יצר הרע בימי בית שני, היו עוברים עבודה זרה, שפיכות דמים, גילוי עריות, אז זה יצא ככה, אז זה אמר ארבעה אבות נזיקין הם, מיד כתוב שם, לך רד כי שיחת עמך, שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים, שואל הרב חידה מה זה שרו מהר, שרו, למה מהר? אומר הרב חידה, כדי לעבור על כל התורה כולה צריך שלפחות שנה אחת תעבור. יגיע פסח, לא תאכל, יגיע פסח, הוא יאכל חמץ. יגיע יום הכיפורים, הוא לא יתענה. יגיע, צריך בקיצור לעבור את כל הגלגל של השנה עם הרבה עניינים והזדמנויות, כדי שהוא יחטא. אבל יש עבודה, יש דבר אחד, שפעם אחת תוך שנייה אתה עובר על כל התורה כולה. מה היא? עבודה זרה. כל המודה בעבודה זרה, כאילו כופר בכל התורה כולה. ולכן אמר, שר הוא מהר מן הדרך אשר ציוויתים. עשו להם העגל מסכה. מהר, תוך שנייה עברו על זה. למה? ברגע שעשו עבודה זרה, נגמר הסיפור. ועוד, הרב חידה שואל, למה לא העביר להם ראשון ראשון? כל חטא הקדוש ברוך הוא מעביר ראשון ראשון. מרבה מכילה, חטאים וסליחה לפושעים. מה הקדוש ברוך הוא השתבח שמו עושה כל חטא? בא חטא, לשון הרע. אומר לה לשון הרע, חכה רגע, שים בצד. הוא בצד. אם אחרי שגמרו את המשפט אין יותר לשון הרע, השם מעביר ראשון ראשון. את הראשון הוא מעביר מפניו זורק. אבל אם בא עוד לשון הרע, הוא לוקח גם את הראשון ועכשיו דנים אותו על שתיהם. זה מעביר ראשון ראשון. כמה פעמים הם עשו עגל? פעם אחת. אז למה לא העביר להם ראשון ראשון? ככה שואל הרב חידה בחומת תנ"ך. אז הוא אומר, הכלל הזה של מעביר ראשון ראשון, זה רק במה ששמענו מפי משה רבנו. אבל במה ששמענו מפי הקדוש ברוך הוא אין ראשון ראשון. מי אמר לנו, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים? הוא השתבח שמו. ולכן אין מעביר ראשון ראשון. זה הטעם. ועוד שאלה, למה באדם הראשון, כשהוא אכל מהעץ, מחלוקת פעמיים בשס? איזה מסכתות. ברכות דף מם. איפה? סנהדרין דף עין. בשתי המקורות בשס האלה למדנו שאדם הראשון אכל מעץ הדעת. מחלוקת מה זה היה עץ הדעת, יפתחו בן איש חי בהקדמה שנה שנייה פרשת בראשית, שהוא כותב שהכל היה שם. שאלה מה הוא חשב. אז אם זה ככה, אדם הראשון אכל מהעץ. למה לא העביר לו ראשון ראשון? פעם אחת טעם מהעץ, נו טעם, טועמים. מטעמת אינה טעונה ברכה, דף י' ב' ברכות. אז נגיד שלא ברך, טעם קצת. או ברך שהכל נהיה בדברו. אז על הכל אם ברך שהכל יצא, ברכות דף מם. למה לא העביר לו ראשון ראשון? אומר הרב מעבר יבוק, גילו לי בחיזיון הלילה.
גילו לי בחיזיון הלילה, ככה הוא כותב בדרשות מעבר יבוק, רבנו אהרון בריחיה ממודנה, שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת בלי ידיעתו. שאל את חווה, מה זה? אמרה לו, בכבוד, מה זה? טוב. אמרה לו, מה בכבוד? מה זה? אמרה לו, זה אני עשיתי לך גוגל מוגל, שחתה לו ענבים. גמרא אומרת, ענבים שחתה לו. עשתה לו שמה כל כוחות הקליפה והסתרה אחרא היו בענבים האלה. היא נתנה לו לשתות, אמרה, אם אני מתה, מחר הוא מתקין לו אישה אחרת תחתיי. אם אני מתה, הוא מת יחד איתי. ככה עשתה. זה לכן נקרא את אישה רעה, אשת מדנים. שלמה המלך סיים את משלה, פרק תמד א', אשת חיל מי ימצא. למה? התורה פתחה באישה רעה שהביאה מיטה לעולם. משה, שלמה המלך פתח, סיים באישה טובה שהיא אשת חיל מי ימצא. אז זה מעלה גדולה. נו, מה עשה? אכל. אחרי שהוא אכל מהעץ, אמר לה, וואי, זה טעים. מאיפה הבאת? היא כבר לא היה אכפת לה, תמות נפשי עם פלישתים. הבאתי לך מהעץ. זה מהעץ. אמר לה, מה? אמרה לו, כן, נכון, טעים? היה ככה, הוא טעם? וואי, זה טעים, מאיפה זה? אמרה לו, זה מהעץ. נכון, טעים? אמר לה, וואלה, טעים. המשיך לשתות. אז פה, קדוש ברוך הוא לא... הביא ראשון. מעביר ראשון. אם הוא היה רק אוכל פעם אחת, היה מעביר לו. אבל כיוון שהוא המשיך לטעום, אחרי שהיא אמרה לו שזה מהעץ, כבר גם על זה הוא נתן את הדין. זה הטעם. אחר כך אמר, אלה אלוהיך ישראל אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. יש בעולם הזה, אין לנו הרבה זמן, אבל נעשה את זה בקצרה. יש בעולם הזה, המילה אלה מרמזת תמיד לעולם הזה. הכיסאות האלה, התלמידים האלה, השולחנות האלה, היכלות האלה, הפלאפונים האלה, הכל אלה. אלה זה העולם הזה. אבל לעומת זאת, המילה מי תמיד מציינת עולם הבא. מי אמר? מי חזר? מי ראה? אז מי תמיד רומז לעולם הבא? מי ראה? מי יודע? מי חזר? מי זה עולם הבא? אלה זה תמיד עולם הזה, כי אלה אפשר לראות. העצים האלה, הכיסאות, הילדים האלה, אפשר לראות אותם. מי ראה? מי שמע? תמיד רומז לעולם הבא. אנחנו, יהודים, מאמינים גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. ולכן אנחנו מאמינים באלוהים חיים. אלוהים, יש אלה ויש יוד מם. אלוהים זה אלה ויוד מם. אלה בא קודם. למה? למה העולם הזה מגיע קודם. יוד מם זה המי. למה? רומז לעולם הבא, שהוא בא אחרי העולם הזה. הערב רב לא האמינו בעולם הבא. אמרו, רק עולם הזה, אכול ושתו כי מחר נמות. אלה אלוהיך ישראל אשר הוציאו לך מארץ מצרים, רק אלה. משה רבנו ירד מהר, אומר, מה אתם לא מתביישים? יש עולם הבא, יש דין ויש דיין, יש יום לאל היום, אתם תיתנו את הדין. מי לאדוני אליי? ויאספו אליו כל בני לוי. למה הוא אומר מי? יש גם מי, יש עולם הבא. זה לכן אמר להם, מי לאדוני אליי? הוא בא לתקן את האותיות מי מה שהם עשו. ולכן אמרו, אלה אלוהיך, לעתיד לבוא, אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה, אז יאמרו, יגדיל השם לעשות עם אלה. מה יעשה עם אלה? אלה שאמרו, אלה אלוהיך ישראל, הוא עוד בין לעשות. מה יעשה? יוציא אותם מעם ישראל. מסנייך ומחריבייך ממך יצאו, יצאו ממך, לא יישארו. אנחנו נשאר סולת נקייה, יצאו. אז הגדיל השם לעשות עם אלה, הגדיל השם לעשות עמנו, עמנו עם נון וב. נון וב נעשה ונשמע. אלה שאמרו נעשה ונשמע, ירומם אותנו. ואלה הערב רב, כמעט 90% מהכנסת, יפתח, אדמה תפתח כל הכנסת ישר לבאר שחת. כל הכנסת, טיטה לבן ושמה באר שחת. יהיה הרבה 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 מסיבה לסמך מם ולמד יוד למד יוד תף. יש להם שמה גם שבעה איכלות בכנסת. שבעה איכלות, עשו זה כנגד זה. עשו את הגשמי כנגד הרוחני שישרה עליו, הקליפה. מה נעשה? אז זה לעתיד לבוא. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אני חליבי חרפי בהם. תראו איזה יופי, היום כתבתי את השיעור, אמרתי, נחפש לכם איזה ממתק, יצא לי, אני חליבי חרפי בהם, כל התיבות האלה בדיוק עם תריה, למד יוד למד יוד תף. בדיוק, לא עם הכולל ובלי הקוגל, ושהוא פעם אמר לי, קוגל, גמטריה שבת. אמרתי לו, באמת? אומר לי, לא, אבל תאכל עוד קצת קוגל, אז יהיה גמטריה שבת. אז הבדיחות האלה, לא מצחיק.
אז למדיות, למדיות, אף בדיוק יצא לי. אני חליב איחר הפי בהם. למה? איך איחר הפי בהם? אני שולח את למדיות, למדיות, אף, והיא כבר גומרת אותם. אני חליב איחר הפי בהם. מיד הוא אומר, זכור לאברהם, ליצחק ולישראל, עבדיך אשר נשבעת עליהם בך, ותדבר עליהם הרבה הרבה את זרעכם ככוכבי השמיים וכל אשר, וכל הארץ הזאת, אשר אמרתי, אתן לזרעכם ונחלו לעולם. הפסוק לא ברור, הפסוק לא ברור. תקשיבו טוב. זכור לאברהם, אם הוא אומר, משה מדבר פה, נכון? אם משה מדבר, אז למה כתוב אשר, אשר אמרתי? מה זה אשר אמרתי? למשה, למי מדבר משה? למה מדבר? קדוש ברוך הוא, מה צריך להיות כתוב? אשר אמרת. מה זה אשר אמרתי? זכות לאברהם, יצחק ולישראל עבדיך, אשר נשבעת להם בך, הוא מדבר איתו, נשבעת להם בך, תדבר עליהם הרבה וכו', וכל הארץ אשר אמרתי אתן, אשר אמרת. אז הזוהר אומר לו, משה רבנו מצוטט מה הקדוש ברוך הוא אמר. זה מה שכתב הזוהר, זוהר ויקרא י"ז עמוד ב'. אתה אמרת אשר אמרתי, זה מה שאתה אמרת. זה התירוץ של הזוהר, אני תירצתי אחרת, אני אמרתי שכנראה כך צריך להבין. זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך אשר נשבעת להם בך, ותדבר עליהם הרבה וכולי, זרעכם ככוכבי השמיים וכל הארץ הזאת. עד כאן מה אתה אמרת. עכשיו, אשר אמרתי, אני משה, אני אמרתי בתפילות אחרונות שלי כבר, אתן, שאתה הבטחת להם, אתן לזרעכם ונחלו לעולם. אז אמרתי, הולך על משה, אני אמרתי את זה, אני התפללתי על זה כבר. אז איך התפילות שלי חוזרות ריקם? שערי דמעה לא ננעלו. איזה גמרות. בבא מציע נונטט, ברכות למד בית, חושן משפט רש כף חט, שולחן ארוך. אני אף פעם גם לא הבנתי מה זה שערי דמעה לא ננעלו. אם שערי דמעה לא ננעלו, למה צריך שערים? אלא, לא ננעלו, אז לא צריך שערים. אלא, לפעמים יש אנשים בוכים על שטויות. הוא רוצה להיות ראש העירייה. עליו. אז הוא רוצה להיות ראש העירייה. ספר סיפורים, גם כן אלה. אז הוא, הקדוש ברוך הוא אומר, אם זה יהיה ראש העירייה, יפסיד את העולם הבא שלו. עדיף לא יהיה ראש העירייה, יתפרו לו תיקים, יחפשו אותו, הרי כשאתה נמצא באיזה נקודת מפתח, כולם, אתה נהיה את המוקד, נהיה את המטרה, כולם מחפשים אותך, מנסים לדבר עליך, להפיל אותך, להשפיל אותך. אז הקדוש ברוך הוא אומר, לא, אבל הוא בוכה! הוא זועק, אני רוצה להיות ראש העיר, אני רוצה להיות ראש העיר. הוא זועק, מוריד מעט, שערי דמעה לא ננעלו. אומר הקדוש ברוך הוא, למרות ששערי דמעה לא ננעלו, לפעמים כשהוא בוכה על שטויות, סגרו את השערים. בעניינים כאלה כן ננעלו, לכן צריך שערים. שערי דמעה, אם שערי דמעה לא ננעלו, למה צריך שערים? כי לפעמים הוא בוכה על דברים שלא ראוי לו, הוא לא צריך אותם. לכן אמר, שערי דמעה לא ננעלו. אחר כך אמר, וישבר אותם תחת ההר. משה רבנו יורד מההר והוא רואה אותם שהם עשו את העגל. איך שהם עשו את העגל? כתוב שם וישבר אותם תחת ההר. כותב הזוהר משפטים דף קוף י"ג עמוד ב', זה היה תימה כי לא ראיתי את זה במדרשים, אבל כך כותב הזוהר. אותה שעה ששבר משה את הלוחות התחילו, מי האוקיינוס לעלות ולהציף את כל העולם כולו. שבר את הלוחות ולא נחו המים עד שתחן משה את העגל וזרה אותו על פני המים, וכשהוא זרה אותו על המים, נחו וירדו המים. רבותיי, ואני לא הבנתי, מי חיטיתי? מי נתן למשה רבנו אישור לשבור את הלוחות? אתה הבאת את הלוחות לעם ישראל, לא מגיע להם, עשו את העגל, תחזיר אותם לבעלים שלהם. מאיפה הוא לקח את אהבה אמינה? אני עכשיו, בא, מישהו נתן לי אגרתה להביא למישהו מתנה. למה? חבר שלו אוהב אותו. פתאום אני מגיע, אני פותח את הדלת, אני שומע אותו מדבר על זה שהביא לו את האגרטל. זה? אל תדאג, אנחנו נעשה לו תרגיל, אנחנו נאכל אותו בעסקים. הוא הביא לו אגרטל מתנה ותראה איך הוא מדבר עליו. אז עכשיו אני צריך להביא לו את האגרטל הזה, למה? זה החבר שלו. אבל אם הוא היה יודע שהוא עושה לו, עכשיו הולך לעשות לו תרגיל, מה? לא היה מבין לו את זה בחיים. מה אני עושה? לוקח את האגרטל שובר. זה לא שלי בכלל, תחזיר לו את זה. אז מאיפה משה רבנו לוקח שובר תלוחות? מי נתן לו אישור בכלל לשבור תלוחות? משה, מה אתה אומר? בסדר, אבל זה אחרי שהוא שבר, הוא קיבל ישר כוחך אשר שיברת. כשהוא שבר, לא עבדנו בראש. אלא משה רבנו אמר, אין אף אומה בעולם הזה שראויה לתורה. שום אומה לא ראויה לתורה. התורה הזאת היא תורה קדושה, תורה טהורה, צריכה רק ללכת לעם ישראל. לא מגיע לגויים את התורה. אם לא מגיע לגויים את התורה, ממילא, אז לא מגיע לאף אחד את התורה. אז הקדוש ברוך הוא לא צריך את זה. אם הוא לא צריך את זה, הוא שבר את זה. זה כל הטעם.
זה הטעם, זהו, זה בדיוק. איך הוא עבר על לא תמחוק, לא תעשום כן להשם אלוקיכם? כתוב על הלוחות, אנוכי אדוני אלוהיך. כתוב הוויה, כשהוא שבר את הלוחות הוא מחק שם הוויה. מי התיר לו? הוא לא ידע שהאותיות יפרחו. כשהוא שבר את זה, הוא לא ידע שהאותיות יפרחו. אז מאיפה בכלל אב האמינה שלו לקחת לשבור? אלא הטעם שכל האותיות הן היו חלולות. אז אולי דווקא כשהכתב כתוב י' כ' ו' כ' לקחת לשבור את זה, למחוק את זה, זה אסור. אבל באותיות חלולות אולי אין איסור בזה. הבנתם? אתם יודעים מה זה אותיות חלולות. אז אולי בזה אין. ויש מי שתרץ, הוראת שעה הייתה. משה רבנו קיבל תדר מהקדוש ברוך הוא לשבור את הלוחות, הוא ידע שזה מה שהוא צריך לעשות, לכן זה הוראת שעה. דבר אחר, משה אמר, אני מוכן לעבור על למחוק את השם, את שם השם, ובלבד שעם ישראל לא יקבלו את ה, לא יקבלו את העונש. למה עד עכשיו הם רק אמרו בפה, נעשה ולשמע דברים, בעל פה הם נם דברים. צריך לקבל את ה, את ה, את הכתובה שלהם. לא קיבלו עדיין את הכתובה. אם אני מביא להם עכשיו את הכתובה, אשתי שזינתה. אז מה אני אעשה? עדיף לא מקדש אותם בכלל. יגידו לי, מה אתה קראת את הכתובה? כתוב שם הוויה. איך עשית את זה? שאני יענש, כמו שאמרה אסתר. ואני באשר עבדתי, עבדתי. עבדתי מהעולם הזה, עבדתי את העולם הבא, לא אכפת לי. העיקר שיהיה על העם ישראל, לא יקרה כלום. ולכן זה הטעם, זה הטעם למה הוא שבר את זה. הזוהר בתיקוני הזוהר, תיקון קוף מם ב', שמה כותב בדף קוף מם ב', אומר הזוהר, שאחרי שעשו את העגל, משה בעצמו ירד ודיבר עם העגל. ושאל את העגל מי עשה אותך. אז הוא אמר לו, שתי הילדים של בלעם, אלה שעשו אותי. ואז רבנו הארי כותב, שנשמת בעור אבי בלעם, לבן היה לו ילד, קראו לילד של לבן בעור. אם נרצה או לא נרצה, בלעם זה משפחה שלנו. למה לבן היה לו ילד, קראו לו בעור. האמהות שלנו זה הבנות של לבן. רחל, לאה, זלפה, בלעה. והם כולם אחים של בעור. הבעור הזה היה לו ילד, קראו לו בלעם. אז בלעם זה אחיין שלנו. נרצה או לא, לכן הכוח שלו היה בפה, כי גם הכוח של ישראל בפה. זה הטעם. יצא מכאן שבלעם, הלבן היה לו ילד, שקראו לילד הזה בעור. הבעור הזה מת. עכשיו, הבעור הזה מת, והילדים של בלעם רצו להכניס את הסבא שלהם, את הנשמה שלו, בתוך העגל. עכשיו, מה הם עשו? כל הטעם שהעגל היה מדבר, כי זה באמת היה בן אדם בתוך העגל. כמו עכשיו יש, התגלגל איזה בן אדם בתוך פרה, וזה הגלגול שלו, גם כאן. מה הם עשו? כך כותב רבנו הארי, בשאר הפסוקים, כי תיסה סימן למד ב'. אומר, מה הם עשו? משכו את הנשמה של הסבא שלהם מגיהנם, בעור, והכניסו אותו בתוך העגל. והסבא שלהם ידע שזה הוא יודע, זה לא שהוא לא יודע, הוא ידע שעכשיו הוא נכנס בתוך הגוף של העגל, והוא צעק, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. מדהים הביאור הזה של רבנו הארי. מיד כתוב שם, משה רבנו אומר להם, תהרגו אחד את השני. כתוב, ויפול מן העם ההוא, מן העם ביום ההוא, כשלושת אלפי איש. אני לא מבין, אם הרגו 3,000, למה כתוב כ-3,000? 3,000 הרגו, למה כ? מה הקדוש ברוך הוא לא יודע כמה הרגו? אלא זוהר בלק דף קופצה דגדלת עמוד א' כתב שאחרי שהקדוש ברוך הוא ראה את שתי הילדים הרעים של בלעם שהכניסו את הסבא שלהם בתוך העגל, ראו את זה, מה עשה? אמר למשה, תהרוג, קודם כל תדאג ששתי אלה הברנשים האלה ימותו, קודם כל תדאג. ושתי הברנשים האלה היו שקולים כמו 3,000 איש, מרוב שהיה להם כוחות בקליפה. ולכן, חוץ מזה שהרגו את שתיהם וזה כ-3,000, ויש מי שאמר 3,000 ושתי אלה. אז אם זה 3,000 ושתי אלה, לכן אמר כ-3,000. נמצא שתי ביאורים. ביאור ראשון, רק את שתיהם הרגו. אם הרגו את שתיהם, הם שקולים כ-3,000. ביאור שני, הרגו 3,000 ואת שתי אלה. אז כמה יש לנו? 3,002. לכן אמר כ-3,000. זה הטעם שאמר את זה. אחר כך אמר, מכן הנה מספרך אשר כתבת. אז מכן הנה הדרשה הידועה, מכן הנה אני מנוח, רצה לרמוז לו שאני הייתי מנוח, אני באתי מנוח, ועוד הוא רמז לו, מכן הנה מספרך אשר כתבת. יש מי שאמר מספרך, מספרך, זה הפרשה ה-20, זאתי כמובן תצווה שהיה לנו שבוע שעבר. חידוש אחרון ובזה נסיים, כי אדוני שמו אל קנה, סופי תיבות אליהו, כי הוויה
שמו אלקנה סופי תיבות אליהו. למה כל מקום שכתוב אליהו, הכוונה זכור לטוב? למה לא אומרים אלישע הנביא זכור לטוב? אה? למה לא אומרים, אני יודע מה, רבנו ארי זכור לטוב? למה אליהו זכור לטוב? איך נדבק לאליהו אס זכור לטוב? כולם זכורים לטובה. אליהו, משה, אהרון, דוד, יוסף, שלמה, כולם קדושים, כל העדה כולם קדושים ובתוכם אדוני. אז למה אמר אליהו זכור לטוב? מה הוא נדבק לו הזכור לטוב? אלא הטעם, אליהו כתרג על עם ישראל, כתב היפה ללף בתף קוף צדיק, אליהו אמר, מה זה? כנו קיניתי לאדוני אלוהי צבאות, כי עזבו בריתך בני ישראל. הוא קינה, אז הוא כתרג עלינו. יכול להיות שאנחנו נגיד, כתרג עלינו ככה? וזה גם כן מקטרג עלינו, הכוונה שלו לטובה. לכן אומרים, אליהו זכור לטוב. היה אהבה אמינה להגיד שהוא זכור לא לטוב. למה? הוא מקטרג עלינו. כמה שמעלן? אל תדאג, זכור לטוב. אז יש לנו סיפור מעשה על אליהו, אבל כבר אין לנו זמן, נעשה את זה בעזרת השם שבוע הבא. ירואה עינינו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, אתה הקדוש ברוך הוא, זכות ישראל לבך חרבה להם תורה מצוות שמרה אדוני חפץ למען צדקו יגדל תורה ויעדיר.